אם לא תפסיק זה יגמור אותך, לא הכיסא, זה מה שאתה רוצה. אתה יודע מה אני רוצה. למה? למה? ולמה יוסי? איזו מין שאלה זאת? אתה היית שם, אתה יודע מה קרה. איזו מין שאלה זאת? אני לא רציתי להיכנס לזה, אתה עכשיו. אז יאללה, בוא נזכור את הסיפור כמו גבר. מה קרה? נתת פקודה מפקד. היית המפקד ופישלת עם פקודה מטומטמת. מניאק. זה מה שסיפרת בוועדת חקירה? ועוד יש לך את הביצים לבוא לפה? אתה לא תברח ממני עכשיו. תעזוב. רק אחרי שנשמע עוד דרך טוב, לא אחרי שמעת אותך! קיבלנו פקודה להיכנס לכפר. הבתים הראשונים כלום. פתאום מבית צדדי יוצאת יד. כמה הייתה השונות? השש, שבע? אוכל צועקת כמו מטורפת. אח שלי, אח שלי. ובשרת שמחה איתה. אמרת שצריך לבדוק. אני הזהרתי אותך שזו מלכודת, הם משתמשים בילדים בתור פיתיון. זו לא פעם ראשונה שהם משתמשים בתרגיל המוכלך הזה. הם לא עושים חשבון על ילדים, בטח יש להם כמו זבל, וככה הם גם מתייחסים אליהם כמו זבל. הם יודעים שאצלנו זה הפוך. אם אתה צריך לעשות מה שאמרתי לך, לסלק אותם מהפתח של הבית ולהרים אותו בלי חשבון. איך אתה מנצח? אולי יש לאח קטן בפנים? אולי הוא תינוק, אולי הוא פצוע, אולי באמת צריך לנצח? אני לא יכול להרים בית שאולי יש בו תינוק. כן, אפילו אם רק אולי. גם אתה אולי, גם אנחנו פגענו בילדים. אבל לא ידענו, לא רצינו. ילדים, מה הם אשמים? להרים בית בלי לבדוק מה אני נאצי? זה הצגה של הזונה הקטנה, אתה יודע לא שכנעת ממני? אם היית כל כך משוכנע, למה היית צריך את יוסי? יוסי, תדבר על הבית! אתה מגרשת מתנדב! כולנו ידענו לקפוץ לשאול, כולנו ידענו שזה מסוכן. גם אתה, גם יוסי. אנחנו נבינו כי מסוכן. כן, אומר לך הבית. לא אחריך. פחדת. לא היית בטוח בהחלטה שלך מתנדב היה הפתרון הכי קל, הכי מסריח. אם יוסי היה כאן, היה מסכים עם כל מילה שלי. אבל לא כאן. זה בגללך. ובגלל זה בדיוק אסורה לך לתת לו ללכת. אתה רוצה להיות יפה נפש? מוסרי? אתה הולך לשמוע אחרים, תבדוק בעצמך. מפקד, הוא היה חבר שלך, ההחלטה הייתה בידיים שלך, החץ של החבר שלך היו בידיים שלך. מילה אחת שלך, מילה קטנה אחת שלך, הוא הייתה מכאן היום. אתה שלחת אותו למות. בן צונה, אתה יודע שזה לא נכון! הוא אפילו לא הספיק להיכנס לתוך הבית, מבפנים השחילו אותו. היא צריכה והוא כבר שכב. היא דילגה מעליו כאילו שהוא היה חתיכת חרא. ואז נתנחה לימים של תוך הבית. אתה יודע איך הם חרדתי שאני אומר בה? בסך הכל ילדה. יוסי היה בסך הכל יוסי. תינוק גדול מאוד, התינוק שאתה רצית להציל. תינוק גדול עם רופא גדול ביד. איך אתה יודע מה קרה שם בתוך הבית? אתה היית שם בפנים? זה הזין שלי, מה היה ומה קרה בתוך הבית? זו הייתה מלכודת ואתה נפלת לתוך כמו דביל. אני הזהרתי אותך ואתה לא הקשבת כי אני חייל אהבתה הומניסט גדול. ועכשיו כשאתה יודע שאני צדקתי ואתה היית אין לך את הביצים להודות. שאלת בגדול. אתה החלטת מזמן שאני אשם. שיוסי נהרג בגללי. ומה אם באמת היה לך קטן בתוך הבית? ואולי הם מחבלים שהיו שם קיבלו רובה לתוך הראש של אח שלה והכריחו אותה לעשות את כל ההצגה הזאת? ואם כן, יש לך תשובה בשבילי? אני אף פעם לא יודע מה קרה שם בתוך הבית, אבל גם אתה לא. יכול להיות שעשיתי טעות, אולי. אז אתה טעות שמפקד, שבן אדם, ולא פעולה מכוונת שרוצח. מפקד צריך לדאוג שהחיילים שלו יחזרו הביתה, על הרגליים, לא בתוך ארון! מפקד, ההורים שלו סמכו עליך, הם הפגינו בידיך את הדבר הכי יקר שהיה להם בחיים. לך תגיד להם, המפקד, שבגללך הם איבדו את הדבר היחיד החשוב שהיה להם בחיים. לך תגיד להם שבגללך הם לא יזכו להיות סבא וסבתא. נו, לך תגיד להם, נראה אותך. אתה תראה, אני אלך ואני אגיד להם שיוסי נהרג, כי הוא עכשיו הרגיש בדיוק כמוני. ילדים הם לא מחבלים ואנחנו לא חיות. יוסי לא חזר, אתה כן. אבל לא חזר בזה נדע. אתה יותר מת מיוסי. אתה נכה, אתה נכה יותר ממני. אתה ממשיך לחפש השם.
לא תמצא כי אני היחיד שהשם שאתה רגיסה מסתיין הזה זה רק אתה. אתה והומניזם באמצע מלחמה. אני לא הריתי בעצמי. אז מי? תגיד לי מי? מישהו נשאר, היה רק מישהו נשאר שם מאחוריי. זה לא נכון, יוסי נפל, אתה הסתובבת אחורנית. אני לא הסתובבתי. יוסי צנח ואתה נבהלת, לא יכולנו לגשת אליו, נפתחה לנו יש מוות מתוך הבית. הסתובבת לתת תמותת נסיגה וחטפת אותה מאחור. זה שכזה שסבל לנו בבת החקירה? כן, כי זה מה שקרה, זאת האמת. לא! כן, הייתי שם. מאחוריי, טווח קצר! למה אתה חוזר ואומר את זה? אני לא יריתי לך, אני יריתי לך, אני יריתי לך! נני, נני, תשתו אותי. אני אמית פה, אני... אני לא בסדר, אני... אני מספסק לידי. לא קרה לי כלום. בזמן שכחתי ככה על אדמה. מאז... מאז ש... אני מרגיש כמעט נורמלי. רק צריך להוסיף בחורה ואני מסודר. אני כל כך שונא את הכיסא הזה. הלוואי באמת צריך לחזור אליו כבר.